יהיו דברי תורה אלה, לטוען נתפלל בית כנסת אהבת חסד, לרפואת ההורים שלי אליהו בן איזה, קלרה בת סולטנה, משפחת איפרגן, וגם עופר בן שרה, זיווגו, רפואתו, הצלחתו, עשירותו, וגם בכנסת אהבת חסד יהיו עשירים גדולים בארץ ישראל, כן יהי רצון ונאמר אמן. טוב, נדבר כעת בעניין הפאות והזקן. ועל כן, עיקר דת ישראל ועיקר היהדות תלוי בפאות ובזקן, ובהם ניכר היהודי, כי הוא מזרע בירך השם, מזרע ישראל, ומי שרוח אחרת עמו, חס ושלום, ורוצה לכפור חס ושלום באלוהי ישראל, תחילת הכפירה הוא שמשליך מעליו את הזקן ואת הפאות, כי באמת כל דת ישראל הקדושה הוא תלוי בפאות ובזקן, כי כל דברנו תורתנו הקדושה בכל המצוות כולם הם בבחינת צמצומים להשגת אלוקותו יתברך, כי כל אות ואות וכל תיבה ותיבה מתורתנו הקדושה שבכתב ובשעל פה וכל מצווה ומצווה וכל מנהג כשר של ישראל הקדוש והנבחר, כולם הם שיעורים וצמצומים שעל ידם יזכו להשיג השגת אלוקותו יתברך. וכל בר כפום מד משער בליבה, כל אחד כפי מה שמשער בליבו, כפי אשר יזכה על ידי עבודת הגיעתו בתורה ובמצוות מעשים טובים, יפרוש ממעשים רעים. וכל אלו הצמצומים והשיעורים, מבחינת שיעורים דאורייתא, שיעור אותיות התורה, כולם מבחינת שערות כנ"ל, וכולם נמשכים משערות דדקנקתא הזקן הקדוש והפאות הקדושות. כל שערה ושערה מהפאות ומהדקנה הקדישה, הכוונה מהזקן והפאות, נקרא כולם מבחינת צינורות עליונים וצמצומים קדושים, שמשם נמשך כל חוכמת התורה הקדושה והמצוות, שעל ידם משיגים אלוקותו יתברך, רבי נחמן מברסלב. טוב, אז ככה, ידוע שעשו מחקרים. מה זה מחקרים? מה זה מחקרים? לקחו את כל השערות שבגוף, ברגליים, שערה מהאוזן, שערה מתוך האף, שערה מהראש למעלה, שערה מהגב, שערה מהרגל, בדקו אותם, ראו שהם צינור סגור. לקחו שערה מהשפם, לקחו שערה מהזקן, לקחו שערה מהפאות, חתכו אותם לחצי, ראו שהם חלולות. אז זה צינורות השפע של האדם. ולא רק זה, זה נקרא עדים. שני פאות נקראים עדים. אצל התימנים זה נקרא סימונים. כן, זה עדים של האדם שהוא יהודי. ראים העדים עליו. חז"ל לימדונו שיש לאדם לנאות את עצמו. במה לנאות את עצמו? במצוות שציוונו הקדוש ברוך הוא שנאמר זה אלי וענווהו, שהוא יפות, שהוא ארוכות. ולכן הנוהגים בדרך החסידות להאריך את הפאות עד למאוד. נכון שמעיקר הדין אפשר 40 שערות, זה נכון, עיקר הדין שמספיק שהשערה תוכל לחוף לחופף את השערה חזרה לבשר, זה אומר מספר 3, 3.5, 4 במכונה, שזה כבר פאות, אבל יש עניין, להיעדר, כמו שמהדרים בטלית יפה, כמו שמהדרים בתפילין, גם פה יש כמה הידורים. ידוע יש הבדל ניכר בין אדם בעל פאות ארוכות ונראות לעין, לבין אדם ללא פאות בכלל. כל שכן שיש הבדל גדול בין יהודי שפאותיו ניכרות, לבין גוי, שהרי קל יותר לזהות מי הוא יהודי ומי הוא לא. גם הערבים, יימח שמם ושליחם, גם הם, יש להם זקן, אבל הם מגלחים את השפם. אבל פאות לא, פאות זה רק של העם היהודי. המן היה לו זקן, הוא יכל להיראות יהודי? לא. למרדכי היו פאות ארוכות, והוא היה מסלסל איתם, וזה מה שהרגיז את המן גם, זה מה שהרגיז אותו. בספר העלים לתרופה כתב רבי נחמן מברסלב, על כן זירזתי את עצמי לכתוב לך מעט דברי אלה, אשר אוכל להחיותך ולשמחה
ולהזכירך שאנחנו מברכים בכל יום שלא עשני גוי. בצלם אלוקים עליך ועל כולנו בני ישראל ההולכים בזקן ופאות שהם עדים, עיקר העידור של ישראל. וראוי לאיש ישראלי לשמוח בזקנו ופאותם הקדושים ולהתחזק על ידי לידע שעדיין השם עמו. זאת אומרת, לא חייב אדם להאריך זקן ולגדל פאות, אין עניין. אבל יש עניין שיהיה זקן קטן ופאות קטנים, וזה כבר, זה עניין של מצווה. הזקן יש לו 5 סגולות, הפאות זה עוד 2 זה 7. בן אדם קם בבוקר, מתעורר, יש לו כבר 7 מצוות. אדם דתי לא מקיים כל היום 7 מצוות. ברכות השחר, מצוות צדקה, מצוות תפילה, מצוות שיעור תורה. מה עוד? מה עוד נשאר? מצוות תפילין, 5, הנה 5. ברכת המזון, 6, יאללה, נו. 7, 8, יאללה, נגיד, בסדר, נגיד. אבל, בן אדם קם בבוקר שיש לו זקן ופאות, הוא מקיים כבר מ7 מצוות. עזבו את הסגולות המיוחדות. אדם שיש לו זקן, יש 5 סגולות, ואחד מהן זה הפרנסה, שמזונותיו מצויים לו בכבוד. ויש עוד 4 סגולות לזקן עצמו, שזה שמירה והגנה. פעם שהיה דבר שנקרא חרטה קורונה, חרטה קורונה. מי שלא יודע, הזקן עצמו, השפם עצמו, זה מסכה טבעית. אלוהים ברא את זה לאדם מפני מזיקים, סתם שערות באף. מה זה סתם אלוהים עשה את השפם ועשה את הזקן? יש לזה סיבה מיוחדת. וגם זה צינורות השם. וגם זה אתה מראה שאתה הבן של השם. אתה הבן של השם. בספר ראשית חוכמה נכתב בזוהר הקדוש, זה מה שאמר דוד המלך עליו השלום, ותחסרו מעט מאלוהים, כבוד והדר תעטרהו. הדר זה הידור הזקן. בסדר? ועוד עיין שם מה שאמר הבן איש חי, והרי ניכר בחוש הרעות, כי המלך על אומות הערלים אין להם פירות, ונמצא המילה, והפירות הם קול קורא וצועק, והם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב, ונמצא דתיהם שונות לנו ומובדלים מדתי המלך. ונראה, המלשינות עשה זאת המן הרשע בשביל שהיה עיניו צרה בפאות, שהיה דרכן מזמן קדמון להניח פאות גדולים מאוד, ואם היה המן בזמן הזה, לא היה מלשין על הפאות, כיוון שראה הרוב, ככל אין הפאות ניכרים בהם, ונמצא הפאות והמילה עם 2 סימנים מובהקים, קבועים בגוף האדם, שמעידים על היהדות של היהודי, שבהם ניכר שהוא יהודי. עוד מצינו בספר בן איש חיל שדיבר ממעלת הפאות שהיו למרדכי הצדיק, ולא חשש להתנאות. אדם שיש לו 2 פאות זה 2 עדים, 2 שומרים, אין לו לפחד כלל. ובהם ולגדלם עד אשר היו עבות וגסות ונערות לעיני כל, ומה שאמר מוכתר בנימוסו שהיה לו פאות גדולים מאוד, כי הפאות הם סימנים ועדים על היהדות. בסדר? חשיבות הפאות הובאה הרבה מאוד בראשונים והאחרונים. וכן מצינו בספר החסידות שהיו מעריכים פאותיהם ומניחים אותם כדרך צמיחתם מלפני האוזניים. זאת אומרת, בצד ככה, בצורה כזאת. יש כאלה שמים אותם מאחורה, בתפילה צריך לשים אותם מאחורה, אבל יש כאלה שמים אותם מקדימה, שזה ליופי, לנוי. בסדר? והבאתי מהגאון מורנו הרב חיים צבי, שאמר לבחור, למה לך לגדל פאות ארוכות ביותר ולהסתירם? הוא מגדל פאות ארוכות, אבל מסתיר אותם. בשביל מה גידלת פאות ארוכות? תראה אותם, שיראו את יופיים. ואולי ילמדו גם ממך, גם לגדל פאות. תחת האוזן, גדל הפאות כשיעור האמור בחז"ל, ותלך בהם בחוץ, ואל תתבייש עם המצווה. מה זה? ועוד מצינו שאמר, מה יש לנפטר להיות נפטר מן העולם, אדם שמת? מה יש לנפטר להיות שרוי בעצבות?
לאחר ששוכב לצד הדלת, מגודל ומעוטר, וזקן ופאות, ככה אני השפעתי על אדם מבוגר. אדם שהיה מרוקאי אחד, שהיה אוהב לגלח חלק על הסכין, חלק. אז אני באתי אליו יום אחד בבית כנסת, ואמרתי לו, תגיד, צדיק, אתה רוצה למות חתיך, או אתה רוצה למות צדיק? ובזה עזבתי אותו. למחרת בבוקר הוא פגש אותי. אמר לי, כבוד הרב, ממחר, מהיום הכוונה, וממחר, כבר יהיה לי זקן ופאות, ולא יוריד אותם עד סוף חיי. אשרי מי ששומע את המילים ששולח השם דרך צדיקים. אז זאת אומרת, אדם שנפטר עם פאות וזקן, מה יש לו להיות בצער? הוא צדיק לפני השם. חז"ל ידעו את מעלת הפאות והיו מקפידים מאוד להישמר ולהיעדר במצווה חשובה זו, שהרי ידוע, יהודי תימן, יהודי מרוקו נהגו מזה דורות לגדל פאות ארוכות וקראו להם בשם סימונים. ועוד יש מספר שבטים אבודים אשר נמצאים במקום שונות בעולם, המשיכו על עצמם לשבטי ישראל, וגם אלו מעריכים פאות ומגדלים זקן. רק שמרוב הגלות נשתרבבו מעשיהם עם מעשי הגויים. ידוע שמנהג הפאות אינו בעלי הכרח וקיים מזה שנים רבות, ככל הנראה עד שיצא עם ישראל לגלות שבה אנחנו נמצאים. אז על הפאות יש שכר גדול, ועל הזקן עוד יותר, כי פאות זה 2 מצוות, וזקן זה 5 מצוות, 5 סגולות, 5 מצוות אדם מקיים בבוקר, 7 מצוות, הוא עוד לא קם בבוקר, כל היום אתה לא מקיים 7 מצוות. בספר אבן יעקב נכתב בזוהר הקדוש, שמעתי מהספרים על הגאון הצדיק רבי יהושע לייב דיסקין, שהיה בא לביתו האדם מגולח זקן, וכדומה היה מחזיר פניו אל הקיר כדי שלא יסתכל בדמותו. פחד לראות אדם כזה. בבא סאלי, שהיה רואה את הבחורים עם הזקנים והפאות, היה מתקנא, כי הוא היה חלק, מה יודעת, זה שאנשים כאלה נולדים ככה, היה מתקנא בהם. ומי שלא היה מגדל זקן היה גוער בו, היה אומר לו, לך מפה עד שתגדל זקן בפאות, ואז תבוא להתפלל עימנו. ואם היה עולה שליח ציבור, אך ורק עם זקן ארוך ופאות ארוכים. לצערנו, השטן יודע איך לבוא. אתה נראה מבוגר, בו שבא לו דרך האישה, בשביל שלום בית. אז אני אספר לכם סיפור ששמעתי ממקורב לבבא סאלי. פעם אחת הגיע לבבא סאלי אדם עם זקן יפה, ובא בטענה של שלום בית, שאשתו רוצה לפרק את הבית בגלל שהזקן מפריע לה. ובא לשאול את בבא סאלי מה לעשות. אז הוא אמר לו, היכן האישה? אמר לה, פה בחוץ. אמר לה, אתה יכול לקרוא לה? קרא לאישה ואמר לה, אני מסכים שבעלך יוריד את הזקן. האישה התפלאה, איך אדם כזה קדוש מסכים שהצדיק הזה יוריד את הזקן? אמר לה, כן, אבל בתנאי שאת תגדלי זקן. ובדיעה אותה. אין, רוצים להוריד זקן, עד שמגדל זקן, עד שהוא נהיה יהודי. זה שומר עליו מלעשות שטויות ברחובות. הרי אדם עם זקן ופאות יעשה פחות בעיות, פחות צרות. למה? הוא יתבייש, זה חילול השם ממש. ולא רק זה, יש טעם של המצווה. טעם נוסף, פירש אברבנאל, ציווה לא תקיפו פאת ראשכם ולא תשחית פאת זקניך. אמר לו, תקיפו לשון רבים, לכלול אנשים ונשים, לשון יחיד, לא תשחית פאת זקניך, שיהיה מיוחד לזכרים, כי נכללו אנשים אשר שערותיהם ארוכים וגדולים, ולא יכרתו אותם לעשות תקף סביב ראשם כמינם הזכרים, שלא יעשו כן אנשים כאנשים, ועל כן 10 הגברים שלא ישחיתו פאת זקנם. להיות כנשים בלי זקן, להיות האזהרה כוללת ותמידית. זאת אומרת, אברבנאל
השווה את האנשים שאין להם זקן לנשים חס ושלום. כי נשים הם בלי זקן. גבר יהודי יש לו זקן ופאות. ועוד, עוד, למה לא? למה לא? ועוד, מנהגים קשורים בפאות בזקן והפאות של הראש. ברסלב נוהגים להאריך את הפאות כדי לגדל אותם ארוך. מקום הפאות בו נוהגים חסידי ברסלב לגדלם הוא כדעת האשכנזים. ויש נוהגים לסלסל אותם. ויש נהגים להוזיר אותם בשורות, ואין מפריע, בדרך צמיחתם. רבנו קדוש ברסלב וכן תלמידו הקדוש רבי נתן דיברו רבות על מעלת הפאות. וואו, יש פה ספר שלם מה המעלה של הפאות. מנהג הליטאים להאריך מעט כתפאותיהם ולהניח מאחורי אוזנם. אורכן לא עובר בדרך כלל את תנוך האוזן. הסיבה העיקרית לכך היא החשש לדברי האריזן, שאין מלכות נוגעת בחברתה, שלא יכסו שערות הפאה את האוזניים. ומצינו בזוהר אידרא רבא, שערה סליקה ותנה דאנין לא חוויה, עלה בכתיב להיות אוזניך פקוחות, שלא יכסו שערות הפאה את האוזניים. זה לא נכון, אבל אני לא חולק על האריז, אבל שיהיו פאות כמה שיותר ארוכות, כמו שאמרנו. מה, מרדכי לא ידע מה שהארי ידע? הפאות אמורות להיות ארוכות, לעבוד, בטח שלא לסגור את האוזניים עם זה, ברור, אוזניים צריכות להיות פקוחות, אבל למה לא? יאריך האדם כמה שיותר את הפאות, יפות, מסולסלות, הוא רוצה, כן, תדר אותם יפה, למה לא? יש מצוות רבות בזקן והפאות. עוד משהו קטן, עוד משהו קטן נעמוד בו פה. לדאבוננו, לצערנו, מכאב ליבנו אני מדבר. כיום מקובל בכל תפוצות ישראל והעולם להיות מגולחי זקן. ומה מבדיל אותנו מן הגויים? ואיפה שבע המצוות שהם מפסידים? ולא רק זה שזה צו האופנה כבש את העולם, בדמות הגויים, שנאמר, לא תלכו בחוקות הגויים, אסור לך להיות כמו גוי, אתה צריך להיות כמו יהודי. מה יבדיל אותך ממנו? הוא מגולח, אתה מגולח, הוא בלי פאות, אתה בלי פאות, אתם אותו דבר, ואסור לך ללכת בחוקות שלו. אלוהים ברא את האדם עם זקן ופאות, אם אתה לא יודע. בעבר היו משתמשים בתער בעיקר אצל הספרים, הספרים. אדם היה מסתפר ולאחר מכן הספר מספר זקנו בתער, בין היתר משום שזה דרך מהירה וזולה ויעילה להוריד השיער. נכון, אפשר להוריד את הזקן לאלה שהם מתביישים ואלה שהם פחדים, לא יודע ממה הם מתביישים. מה, אתה מתבייש את היהודי? אתה מתבייש את היהודי, ריבונו של עולם? ריבונו של עולם, אנשים ביטלו שידוך על זה שהאישה אמרה לו תקצר קצת את הזקן לחתונה. הוא הלך לרב שלו, אמר לו מה פתאום, שתבטל את השידור. ובאה אישה אחרת שרצתה רק אחד עם זקן ארוך ולקחה אותו. מה זה השטויות האלה? אני מבין. אז מה השטן, הרי מה השטן אומר לאדם? אתה נראה מבוגר, אם תוריד את הזקן אתה תהיה 20 שנה פחות. אבל נכון, אולי זה במחשבה שלך 20 שנה פחות, בתעודת זהות אתה גם תהיה 20 שנה פחות. בן אדם צריך למות צדיק, לא חתיך. חתיך יקבל רק מכות. בן אדם שהוא צדיק הוא ימות, אלוהים יראה עליו זקן ופאות, שהוא בדור הזה שכולם מורידים, בדור הזה הוא לוקח שכר כנגד כולם, כנגד כולם. אם אחד מגדל פאות יפות, פאות, הנה פאות, זה פאות, זה זקן, זה זפם, לא נוגע בו, אסור לגעת, מי שרוצה יכול עם מספריים, כי זה מפריע לאכילה, אבל אני, מה פתאום שאני אוריד את הזקן? אני לוקח שכר כנגד כל אלה שלא מגדלים פאות, ולא מגדלים זקנים. איזה בשכר עצום, לא רק 7 מצוות, 7 מיליון מצוות כל יום. אבל לא באתי לקחת מצוות לאף אחד, אני רוצה שאתם תהיו חכמים מספיק כדי להיראות כמו יהודים, ריבונו של עולם.
גם לבלעם היה זקן, אז מה, הוא יהודי? מה המבדיל בינינו לבינו? הפאות. מעיקר הדין מותר לספר את שערות הזקן במספריים כאין תער, ולכן מותר להשתמש בסם, יש משחה להורדת הזקן, אבל המשתמשים במשחה צריכים להיזהר שלא להעביר את המשחה מהפנים בכלי ברזל חד, כגון סכין, סרגל מברזל וכדומה, אלא בחפץ שאינו חד, כגון מקל, עץ, שהקצוות שלו מעוגלים, כמו כסף, והמחמיר שלא לבוא לספר זקנו כלל, או לספר את זקנו בתער, שלא כן תער תבוא עליו ברכה. זה דבר גדול. זקן ופאות, מותר לעלות לתורה אדם המגולח בזקנו, בסכין או בתער, מפני 7 עולים, מפני החשש שאם יסרבו לעלותו, יביא הדבר למריבה וקטטה בבית הכנסת. ועוד חוששים שמא יצא זה לתרבות רעה ויפרוק עול מהתורה מכל מקום. טוב לעלות אדם כזה למוסיפים, לא ל7 עולים. לא לעלות אותו, במוסיפים לעלות אותו גם, אבל לא ל7 עולים. בבא סאלי היה מקפיד שהשליח ציבור יהיה עם זקן מלא ופאות, וכל המניין שהיה לו כולם עם זקנים, והוא היה מקנא. למה אלוהים עשה אותו חלק? יום אחד הוא נכנס לחדר, עשה שם תענית 6 שנים, בחל השם, יצא פגוע מעין, ואלוהים גידל לו קצת שערות, קצת שערות, וכל שערה שהייתה נופלת, הוא היה מקפל אותה ככה, כל כך היום, את הזקן הקטן שהיה לו, ושם אותו פה לכיס, שיהיה לו ראיה למשיח, שיבוא, הנה היה לי זקן, שמרתי על הזקן שלי. שליח ציבור המגלח את זקנו במכונה, או בסם הזה שהזכרתי, זה כמו משחה, יכול לשמש כשליח ציבור. והמחמירים, למנות שליח ציבור בעל זקן, תבוא עליהם ברכה גדולה. אדם המגלח זקנו בתער או בסכין, אסור לו לתת לשמש כשליח ציבור, ואפילו שליח ציבור באקראי, ולא בדרך קבע. טוב יותר להתפלל ביחיד, להתפלל עם שליח ציבור כזה. אם השליח ציבור מתגלח בתער, בסכין הכוונה, או במשחה הזאת שאמרתי, בסדר? עדיף תתפלל יחיד, התפילה שלך לא תעלה, ולא משנה כמה צדיק, זה לא משנה כמה צדיק. אמנם אם חזר בתשובה אפשר להתיר לו לעלות שליח ציבור, שאין דבר העומד לפני התשובה. אז זאת אומרת, היום מעיקר הדין מותר לסרק את הזקן ביום חול. יש המחמירים כדעת האריז"ל שלא לגעת בזקן כלל. ומותר להפריד שעורותיו וזקנו באצבעותיו לאט לאט, כדי שלא יתלשו שערות בידיים. שערות שנשרו מהסריקה אסור לזרוקתם לאש, שבזה גורם לו לקבור את בניו, אלא לוקחים את השערות האלה להשפעה. בסדר? מי ששורף אותם ימותו לו הבנים שלו. צריך להיזהר מאוד. הזקן הוא דבר כל כך קדוש, שאם אתה עושה טעות איתו, ישר אתה נענש במיטת הילדים. תראה מה זה, מי ששורף את השערות האלה, ימותו הילדים שלו. השם ישמור. בעיה חמורה. וזה גם צינורות השפע. צינורות השפע של הבן אדם. למה האדם יוריד אותם? מה הטעמים לא תשחית פאת זקניך? בספר מצוות המלך נכתב בזוהר הקדוש משורש המצווה, כי הקדוש ברוך הוא סימן במין הזכר בזקנו להבדילו מן הנקבה. להבדיל אותו מן הבחורה. אז הוא הוליד אותו ישר עם זקן ופאות. והמגלח מבטל את הסימן הזה והופך היפוך, עושה היפוך כוונת השם יתברך. כי שערות הזקן הם לנוי האדם נבראו,
ועל כן להרחיק ממנו, להשכיח ממנו עניינו, כל עניין עבודה זרה, וכל הנעצה בשבילה, וגם זה מנהג הכומרים העובדים לה. ועל דרך הקבלה, שערות האדם רומזים לכוחות אלוהים. הזקן והפאות נותנים לך כוחות אלוקות, שיונקות ממידת החסד, ויש גם ממידת הדין. ואסור השם יתברך שמו להשחית אותם ממידת החסד, והזהיר שלא לעבור על מצווה זו, יהיה מושפע תמיד ממידת החסד. אם אתה לא תשמור על הזקן שלך, ולא תשמור על הפאות שלך, אבל אתה לא תהיה מושפע ממדרגה שנקראת חסד. אבל אם אתה כן תשמור, אז אתה תושפע מהם, תמשוך עליך הרבה חסדים. בהמשך נכתבו טעמים נוספים לאיסור גילוח הזקן. גדרים החיובים ומקום הפאות. פאות הזקן 5 הם, והנוטלם בתר לוקה על כל פאה בפאה. אדם שמגלח פה 0, הוא לא נענש על כל הגילוח האחד הזה. על כל שערה הוא נענש. אז יש מישהו אמר לי, מה אני אעשה? הספר הוריד לי. מה תעשה? גם הספר יגיד לך לקפוץ מהגג, תקפוץ? זה לא. מה זה הספר? אתה והספר שניכם הולכים לגיהנום בגלל זה. למה לא תגיד לספר, אדוני, מספר 4 פה בצדדים? לא, אבל זה לא יפה לך, 4 אדוני. אני רוצה, ככה תספר אותי, מה זה השטות? תילחם ביצר. מה אתה הולך לפי צו האופנה של הגויים? בחוקות הגויים לא תלכו, אם אתה לא יודע את זה. זאת אומרת, הפוסקים שיהיו מנהג הגויים, והוא עובר על כך משום וחוקותיהם לא תלכו, ועובר גם משום לא ילבש גבר, שמלת אישה. נחלקו הפוסקים, איזו מקום 5 פאות בדיוק, ולפיכך אין להעביר תר על זקנו, אפילו תחת הגרון. יש כאלה, מה עושים? מרימים את הזקן, ועם סכין, ככה, מסדרים, שיהיה להם נוח, שיהיה להם נוח. מה אתה עושה שטויות, תגיד? גם אם אני מדבר פה לא לגעת בזקן. אם אתה בחור בן 18, ואתה לפני חתונה, אין בעיה, תסדר את הזקן. תסדר, למה לא? תסדר, שתוכל להתחתן מהר. אבל אם אתה בא על אמונה, אני ראיתי רבנים באמריקה, לא יודע איך קוראים להם, שלא יצא לשון הרע, בלי זקן. איזה רב בלי זקן? איך אתה יכול להיות בלי זקן? מילא, אני מבין, אתה עושה פאות קטנות, בסדר, יאללה. אבל רב בלי זקן, ראית דבר כזה? רב בלי זקן. הציבור מסתכל עליך, אתה מנחה את הציבור. איך יכול להיות אתה בלי זקן? מה הסיבה? אז מה יגיד להם? שלום בית, אבל אתה הרב. הרב צריך להיות עם זקן. הרב הוא דוגמה איך צריך להיות יהודי. כתוב ככה, אם הרב דומה למלאך, בקש תורה מפיהו. תדע שמלאכי השרת עם זקנים ופאות. שתדע. זאת אומרת, אם הרב דומה למלאך הזה, בסדר? בקש תורה מפיהו. זה דבר גדול. אז איך יכול להיות שרב יכול להיות בלי זקן? אז אל תהיה רב. אל תהיה רב. ופה קוראים לזה רשע. על מה אתה מדבר בכלל? בלי זקן. פאות עוד אפשר לדבר. שערה מספר 4 פה, שערה שאפשר לחוף אותה, לכופף אותה. אבל לא לכופף אותה סמטין ועוד סמטין. לא, מספר 4. ובואו אני אגיד לכם מה כתוב בהידרות. י"ג תיקוני דמה מותה, מפני שיש בזקן כביכול 13 צינורות שפע. בונו של עולם. לחיים, שיבולות הזקן. מהימנותה, וואי. לחיים, יו. ובספר חסד לאברהם נכתב בזוהר הקדוש כי ב10 מקומות יש שיער בגוף כנגד 10 כוחות טומאה. כל השערות בגוף, לא הזקן והפאות והשפם, זה נגד כוחות הטומאה. הם שמה, הכל נטמע, כל האיברים נטמעים מהשערות האלה. אבל אם אדם, זאת אומרת שיער הראש רומז לראשונה,
שיער שעל הלחי הימין רומז לב, שיער הלחי השמאלי רומז לגימל, זאת אומרת 13 מידות של רחמים בזקן עצמו. כשבית הכוחות הטומאה יחדיו, וכמו כן פאות הזקן שעליהם בסוף הלחיים, הן מכניעות את הכוחות טומאה האלה, מכניעות אותם. רבנו בחיי נתן כמה טעמים על דרך הפשט, טעם האיסור כדי שלא יבטל הסימן שהקדוש ברוך הוא רשם במין הזכר להבדילו ממין הנקבה. וכן העושה כן, ההפך השם הוא עושה. כמו שזורע כלאים, ובכל מה שעושה במצוות בראשית, כתוב בהם למינהו. ואילו אמר עת זקנך, הייתה השחטת כל הזקן בלאו, שנאמר את פאת, ויש בזקן 5 פאות, 2 בימין, 2 בשמאל, ואחת למטה, ראו מקון הזקן. בין פרקי, אם גילח והשחית כל אלו, חייב 5 מלכויות. לסיכום, לגדל זקן בפאות זה מראה שאתה יהודי שמאמין בשם. אבותינו, סבנו, סבא שלנו אחורה, סבא אחורה, כולם הלכו עם זקנים בפאות, כולם. יש כאלה עשו פאות קצרות שלא יראו, יש כאלה פאות ארוכות שכן יראו. מה, למה אתה משנה ממנהג של אבותינו? בדרך שאבותינו הלכו בה, נלך אנו בה. למה לא? מה יש? אז מה אם תהיה זקן? מה, יגידו שאתה מבוגר? אתה לא מבין זה שאמר לך שאתה נראה מבוגר? זה היצר? בשביל שתוריד את המצווה הזאת. ויש אנשים שאין להם כלום בחיים, רק הזקן והפאות. וזה מראה שהוא צדיק גדול, כי אין לו דירה ואין לו אישה ואין לו ילדים, אבל יש לו זקן ופאות. ואלה שיש להם דירה וילדים והכל, ואין לו זקן ופאות. המעלה היותר גדולה של זה שיש לו זקן ופאות. אדם צריך למות מן העולם צדיק, לכן יגדל זקן בהתאם למעלתו. אם הוא צעיר, יעשה זקן לפני החתונה, צריך זקן חמוד שיראה טוב, נמצא קלה בזריזות, אבל אחרי החתונה יגדל את הזקן לרוב. מה זה מפריע לי? מפריע לי, לא מפריע, מפריע לי לאכול, אז ככה מספריים, קצת מפה, אבל יש כאלה בכלל, גם בזה לא נוגעים. טוב, מה זה? זה מתנה אשר שלח לך אלוהים לשמרך. 2 עדים, 2 שומרים, ועוד 5 סגולות, ועוד י"ג מידות של רחמים. אדוני, אל רחום וחנון, ערך, אפיים, ורב חסד. זה חסד לאלפים, נושא עוון, חטאה ונקה, ושמחת בחגיך, וגידלת את זקניך, ושמחת בפאותיך. למה לא? ככה יהודי, זה יהודי. עוד פעם אנחנו נסיים בזה בסיום. על כן כל עיקר דת ישראל ועיקר היהדות תלוי בזקן ובפאות, ובהם ניכר היהודי, כי הוא מזרע בירך השם, מזרע ישראל. ומי שרוח אחר עמו, מה זה רוח אחר? רוח של השטן נכנסה בו ורוצה לכפור חס ושלום באלוהי ישראל, תחילת הכפירה הוא שמשליך מעליו חס ושלום את הזקן והפאות. לא רוצה להפחיד אתכם רבותיי, לא רוצה. אבל מי שהוא יש לו יראת השם, יראת שמיים, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, יגדל זקן ופאות, ארוכות, קצרות, לא חשוב, העיקר יגדל, העיקר יבדיל את עצמו מן הגויים, יבדיל את עצמו. הם עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. יהיו דברי תורה אלה, נתועד פעלי בית הכנסת, אהבת חסד, אני אוהב אתכם. השם ישלים כל חסרוננו ברוחניות, בגשמיות.
ונהיה עשירים גדולים בארץ ישראל, לעבודתו ידבח. אנחנו רוצים כסף לעבודה, לפתוח בית תמחוי אנחנו רוצים, לשפץ את הבית כנסת אנחנו רוצים. אנחנו צריכים פה כסף לספסלים, כסף לספריות, כסף לשלט, כסף למסגנים נורמליים, כסף לחומות. בעזרת השם, אם יש שם מישהו ששומע ומישהו רוצה, אפשר להנציח, לעשות הנצחה להורים, לסבא, למה לא? בוא, תבנה את הבית כנסת לעילוי נשמת אבא, לעילוי נשמת אמא, בוא, בכבוד, בוא תעשה את החומה לעילוי נשמת אמא, בוא תעשה את השלט לעילוי נשמת אבא, בוא תעשה את השלט לעילוי נשמת אח, למה לא? בוא, ניתן לך, יש לנו פה מלא מקום, השתבח שם עולד, השם ישמור אתכם, אני אוהב אתכם אהבת עולמים, וכל בעיה אפשר לסדר, אני יכול לפתור כל בעיה. תדעו לכם שהספרים הקדושים אין בעיה בעולם שאי אפשר לפתור, אין דבר כזה. התורה הקדושה היא נתנה פתרון לכל בעיה, רק צריך לדעת את הדרך של הפתירה. אז יהיו דברי תורה אלה לתועלתנו, זיווגנו, הצלחתנו, נהיה עשירים גדולים לארץ ישראל, ויזכו לכל הברכות כולם, וכן רצון ונאמר אמן. שמחת על הפאות ושמחת על הזקן, למה לא? תמות חתיך, מגולח אתה רוצה להיות, למה לא? תמות צדיק, השם יראה אותך ישר צדיק, פאות, זקן. שבח למולד, כמה טוב היהודי, כמה יפה היהודי, יפה. מרדכי היה מסלסל בשערות, היה לו פאות, ערות, עבות, היה מסלסל ככה, עושה ככה, זה היה מרגיז, איי, השתבח שם הולד, רבי חניה בקשה אומר, אתה כזה ברוך הוא, תדע כל ישראל, את יחד,